זה דרבוקה הדיגיטלית הראשונה בעולם. שבא מאיפה? פה, מישראל. זאתי היי דרבוקה, וזה דיב, אחד המייסדים. מי השותפים שלך? תמיר. היי תמיר. ואת יניב. היי יניב. ואת יוני. היי יוני. אישיק. אוקיי, מה הקטע? הקטע שאני יכול לנגן בשקט, בלי להפריע לסובבים שלי. אני לא מפריע להם לבית, וגם לשכנים. אני פשוט יכול לחבר באוקס, אוזניות, פשוט לנגן. איזה רעש זה עושה בלי אוזניות? לא שומעים. זה מלמד אותי דרך אורות. אני יכול לראות את הדרבוקה, מה היא, כאילו אנחנו יכולים לדבר ביחד מבחינת תיאורה וכל הקשה איפה היא. זה כלי לתלמידים או שזה כלי להופעות או מה? בהתחלה אנחנו מכניסים לזה לתלמידים, ואחרי זה יש עוד רמות שאנחנו נגיע אליהם, למוזיקלים ממש מקצועיים. וואו. יש כזה בעולם? אין כזה בעולם, זה דרבוקה הראשונה בעולם. יאללה, תן משהו.